פתאום. אבל זה לא הגיל, זה התרגיל. אם את יש לך נפש של תינוקת. נכון. את מאוד צעירה בנשמה. נכון. עם כל זה שעברת הרבה נסי שנה. את אוהבת מלוח? לא? אה, יפה. גם ככה יפה. תודה, כפרה, גם את יפה. גם את יפה. את לא ילדה, אבל את יפהפייה. אישה טובה. קרקית. הוציאה ממני 20 שקל. שטיות שיהיה לה לביות. היי, אני פיינדרי. מה את רוצה? מה זה? מה זה? משטרה, אוי ובוי. אוי ובוי. עד סוף השיחה שלנו. גונבים לי. אני לא עובדת במשטרה. אני אמרתי רק משטרות בבתי חולים. אבל לא מגיע להם. הרסת אותי. נו מה, הוא לא מביא לך שתייה? תגידי לי. למה? תשתי, אני מזמינה אותך. אז לך היא תקחי ממנו, אני אתן לך קסם. תקחי כפרה עליך. תקחי, תהני, החיים קצרים. נו, מה עכשיו? אני עברתי במשרד החקלאות. נו, בסדר, מה את רוצה לספר לי את כל החיים שלך? זה מה, אני משולת לבד? לא. אני אוהבת לבד. עם אנשים כמוך תעתוק לשבת. אבל יש אנשים של על ההיסטור. לא כדאי לשבת איתם. מה הכפרה עליך? איך תדעת הרבים? אני תל אביבית, מה? אז מה כפר, כפר, הסמל כפרה עליי. איזה מודקה. איזה בובה, מערכה שנייה נגמרה. העובד הזה, נעשה שנייה. אתה תבוא אליי, אמרת לקוס קפה בובה? בהזדה.